טוב, תשמעו, יש עוד שבוע ועוד לא חשבנו על סרט. אני לא מבינה איך לא חשבנו על זה עד עכשיו. חייבים לחשוב על משהו. אפשר להסתדר גם בלי סרט. אין בת מצווה בלי סרט. חייבים סרט. יש טוב, זה אני והמשפחה שלי. העניין הוא כזה, לפני שבוע בערך החלטנו שאנחנו רוצים לעשות סרט לבת מצווה. אבל כמו שאתם יודעים, קשה למצוא רעיון מקורי, אבל אנחנו לא מתייאשים. טוב, תשמעו, אני חשבתי על זה הבת מצווה שלי, וזה צריך להיות משהו משמעותי. וצריך שיהיה בו הרבה מפורסמים. רוני היקרה, אני רוצה לאחל לך מזל טוב לבת המצווה שלך. את ילדה מקסימה ונהדרת, וכבר אני מנסה לחשוב איך אנחנו נחיה פה בעוד שנה בלעדייך כבוגרת. טוב, זה לא מה שהתכוונתי, הוא לא מפורסם. למה לא מפורסם? רוב האנשים שיהיו בבת מצווה מכירים אותו. זה לא הופך אותו למפורסם, אמא. רוני, יש לי מישהו מפורסם בשבילך. רוני שלום, מזל טוב לבת המצווה שלך, אני מאחל לך שתדעי שמחה ואושר וברכה ושתאהבי את הזקנים. אני השר לאזרחים ותיקים, אני חייב לתת המלצות מהסוג הזה. טוב, עזבו לרעיון הבא. בוא וצא למסע איתי, שמתארך ונוגע, מפרח, מייגע וכל יום. אני דווקא חושבת שזה רעיון מצוין. קצת ערכים עוד לא הזיקו לאף אחד. אמא, אף אחד לא מיושן כמוך. לדעתי כדאי לחזור לקלאסיקות, קצת תמונות עם מוזיקה, עם דיבורים, שרומי צילם את רוני כל החיים. בציון, כי הנני בא ושכנתי בתוכך נאום השם בציון. לא, אין מצב. זה משעמם. מה את עכשיו תמונות לאורך החיים שלה? היא בסך הכל בת 12. אנחנו צריכים לחשוב על משהו אחר. יש לי רעיון. אולי נעשה משהו מקורי, כמו שעשינו לנועה. למה לעשות סרט חדש אם אפשר לשחזר את ההצלחה מהסרט ההוא? פשוט נעשה אותו דבר, רק עם רוני. היי. ערב טוב אורחים יקרים. אתם נהנים? מכל הרעיונות המטופשים שעלו פה על השולחן, זה הכי מטופש. אני כבר מעדיפה לעשות יום בחיי מאשר לעשות סרט כמו נועה. יום בחיי? אני יכול לתאר עצמי איך זה ייראה. בוקר טוב רוני לנסיכה, קומי רובה. רוני, עוד לא קמת? קומי, אני כבר תכף צריכה לצאת, קומי! בוקר טוב רובה, צריכה לקום. רוני, קומי! רוני, מה קורה? כולם כבר קמו, כולם מסודרים. כן. אנחנו לא עושים את זה. פדיחות. מה פדיחות? אני מתבגרת, אני צריכה לישון כדי לגדול. בשביל לגדול את צריכה לאכול. אני יודעת, בוא נעשה תוכנית בישול. שלום, אנחנו כאן שוב ממבשלים מהבית. היום נכין פסטה? כן, פסטה. הדבר הראשון
שצריך לדעת בשביל להכין פסטה זה אם יש את כל המצרכים לרוטב. הילה? כן, יש לי. מצוין, אם כך אפשר להתחיל. לא, אנשים לא יבואו לבת מצווה שלי כדי לראות תוכנית בישול, אלא אם כן נעשה טוויסט בעלילה. לאחר שראינו שיש לנו את כל המוצרים, אפשר לפתוח את הסיר ולהוסיף מים. אומייגאד, יש פה פצצה! משטרה? משטרה שלום, איך אוכל לעזור? יש לי פה פצצה בסיר ולפי השעון זה מראה שזה הולך להתפוצץ עוד 20 שניות. תשמעי, אני נורא רוצה לעזור לך, אבל אני פה בתגבור ואני לא ממש סגורה מה עושים עכשיו. רק רגע, אני כבר מבררת. חיים, איך אני מנטרלת פצצה? מה הבעיה? תגיד לה לחתוך את החוט הכחול. את שומעת? תחתכי את החוט הכחול. מה זאת אומרת את החוט הכחול? יש פה רק חוטים כחולים. רק לא סרטי אקשן. מי בכלל לא אוהב סרטי אקשן? הקהל ישתעמם מזה. אולי פשוט נשאיר משהו. אנחנו הרי משפחה כל כך מוזיקלית, יש לנו קולות מצוינים. נכון, במיוחד לאבא. אז וקלמן אישי היקר, אל תלכי, רוני. טוב, האמת נראה לי זה באמת לא בשבילנו. אבל אפשר לעשות את הקטע הזה ששרים רק עם השפתיים, ליפסינג. שלח לי מלאך שיקח אותי ללב שאוהב ומחכה לי ורוצה בי כל הזמן. בבת מצווה שלי זה לא יקרה. תתאפקו כמה שנים ותתעללו בהילה. אולי היא יכולה להיכנס לאולם מתוך צדפה ענקית, לא, היא צריכה להיכנס לתוך העולם שקופצת בנג'י מתוך כדור פורח, או להיכנס לאולם מתוך כרכרה רתומה לדולפין ורודיים. או לקפוץ מהמנה האחרונה. חבר'ה, מה קורה פה? ממתי אנחנו אנשים שעושים כאלה דברים? זה לא מתאים לנו. אתם יודעים מה? אולי נעשה האח הגדול. עם כל מה שקורה אצלנו בבית, לא יהיה רגע אחד משעמם. למישהו יש אש? אם כבר עושים ריאליטי, צריך לעשות משהו מעניין, כמו המרוץ המיליון. שלום, אנחנו כאן שוב בתוכנית המרוץ המיליון. נשארו 3 זוגות. מי שיגיע ראשון, ייקח את המיליון. הנה, לקחתי את המיליון, רצתי וניצחתי. לא, גם זה היה רעיון רע מאוד. אנחנו אמא! ובכן, אורחים יקרים, רצינו להראות לכם שבאמת ניסינו לעשות סרט מוצלח, אבל פשוט לא הצלחנו לחשוב על רעיון מקורי. אני אניח לכם לעבור למנה הבאה, כי פשוט יש לי בני עקיבא עוד כמה דקות ואני לא רוצה לפספס. תקשיבו, חייבים עוד שבוע בכלל לא לעשות כלום. לא, מה פתאום? אמא, לא רעיון טוב, מה פתאום? מה פדיחות? אני מתבגרת, אני צריכה לישון כדי לאכול. אולי פשוט נשאיר משהו, אנחנו משפחה כל כך מוזיקלית. התברכנו בקול מצוין. יש לנו קול כזה מצוין, אנחנו משפחה כל כך מוזיקלית. לא. אתה תמיד אבל. רק לא סרטי אקשן. מי בכלל אוהב סרטי אקשן? צעקות שלא נגמרות. משהו...